רגע, צריך להמשיך לקרוא ברכת המזון. אבל מה עם המשיח? איזה משיח? ממשיכים לקרוא את חוד הדעות. הנה, מוסדים כוס לאליהו הנביא. כוס רביעי? מי שתה מהיין של אליהו הנביא? הוא נשפך. אה, הוא נשפך. זה אליהו בתור טיפיל, הוא עם פרקינסון אליהו. גן שיקור. יש לו קורונה. יש לו קורונה. גן שיקור. ממשיכים הפרקות. מוסדים כוס לאליהו הנביא, פותחים הדלת. טוב, פתחנו את הדלת, לא? שופך חמתך אל הגויים, אשר לא ידעוך, ועל ממלכות השם ושמך, לא קרו, זה אכל את יעקב, ו... מי זה בא? משיח! אלוהים מברכך, ישמור עליך בדרכך. תודה רבה. שתבח שמו לעד. שיעבור עכשיו בכל הדלת, אנשים יחזור. תברך את רינה. אני חייב לשים את המסכה ולדפוק לאחד השכנים בדלת. זה חובה. זה חובה. אמן. זה קם לי כמה זמן בן אדם צדיק. יצאת גדול.